אנחנו כאן, אנחנו בשבת פרשת חזון, אנחנו בערב שבת שמתחילים את ספר דברים, ואנחנו גם בהקדשת שיעור שצריך להגיד לכם שאותי קצת ככה מרגשת מלפני שנים. אז אני רוצה לבקש את שונית, אם אפשר שתפתחי את המיקרופון שלך, כי אני חושב שזה יהיה הדבר המדויק ביותר, שונית גני. אני מכיר כאילו הרבה זמן את את אביך ואת זכרו ואת העיר ביאליסטוק, אבל אני חושב שלשמוע את זה ממך זה יותר, ההנצחה יותר ישירה. אז תרשי לי את החוצפה שלי לבקש ממך לפתוח את המיוט ולומר לנו את ממש בדקה מילים ככה לכוון את המחשבה שלנו לזכרו של אביך. את יכולה לפתוח עם את המיוט? כן? אין לי את זה פה. אני שלחתי לך. מהלב, מהלב, שונית, מהלב. בבקשה. בסדר. אבא שלי, מנחם רובינשטיין, ירון רובינשטיין, יליד שנת 1916, ביאליסטוק, פולין. שיום פטירתו חל אמנם בי"ח בתמוז, אבל תשעה באב היה בשבילו יום מאוד משמעותי. מנחם עלה לארץ בשנת 1935, והשאיר בביאליסטוק את שני הוריו, שיינדל ודוד רובינשטיין, השם ייקום דמם. בשנת 1938 הוא נסע לבקר אותם, ואז ראה אותם הפעם האחרונה. הם היו אמורים לעלות ארצה לחתונתו עם משה, עליה השלום, ולא הספיקו. הם נרצחו בביאליסטוק, כנראה בשנת 1941. נסיבות הרצחם לא נודעו עד אחרון ימיו. בצוואתו, לנו, הוא כתב, בכל תשעה במנחם אב, הדליקו נרות לנשמותיהם של הוריי, השם ייקום דמם, כי חורבן השואה גדול מחורבן הבית. יהי השיעור הזה לעילוי נשמות כולם הזכורים לטוב באהבה. תודה. וואו, וואי, שוני, טוב. אני יודע למה ביקשתי ממך, בשביל המשפט האחרון הזה אני ביקשתי שאת תקדישי את השיעור, ואני אגיד משהו, אני הולך לדבר על המילה איכה, בסדר, על המילה איכה שנמצאת בפרשה, ונמצאת בהפטרה, וכמובן המגילה של מוצאי שבת, מגילת איכה שהיא השם של תשעה באב בכלל, אבל אני אלך ברשותכם לפי הסדר הזה, ותודה על הפתיחה מאוד ככה, שאותי מאוד מטלטלת הזאת. ואני רוצה לפתוח לפי הסדר, אני אגיד לכם כבר עכשיו בכנות שזה ללכת מהקל אל הקשה, בסדר? כי ככה נראה לי, מהקל אל הקשה. האיכה של משה, בסדר, הנה אני מתחיל, האיכה של משה הוא איכה שנראה לי נורא מוזר, הרי בגלל מגילת איכה, אז כולנו סוחבים, אני חושב ככה, מטען נורא כבד של המילה איכה עם פה פתוח, פה פעור, כזה של, זה לא איך, זה איכה, זה מין צעקה גדולה כזאת של מונק, שעומד וצועק, זה לא יכול להיות איכה, הפה נפתח באיכה בלי גבול, זו הצעקה היהודית הכי הכי גדולה. אבל כשקוראים את האיכה הראשון, לא את האייקה של אדם הראשון, אלא את האיכה הראשון של משה בפרשת דברים, זה נשמע לנו לא כל כך ככה. אז אני ברשותכם מתחיל משם, מפרשת השבוע, נכנס לפרשת דברים, בסדר? לפרק א', אני מקווה שאתם רואים את המסך מול העיניים, בסדר? ואני נכנס ישר אל ישר אל הכתוב, בסדר? אנחנו ביחד פה, לא בזה, כאן. רגע, רגע.
מי שצריך לסגור את המיוט, שיסגור את המיוט, כי יש פה רעשי רקע. אוקיי, יאללה. אז אנחנו כאן. בסדר, אז הפסוקים הראשונים, אלה הדברים אשר דיבר משה, אני לא עוסק בזה בכלל, יש לנו פסוקים שמתארים מתי הוא אמר את זה, אתם רואים בחודש ה-11, ב-1 לחודש, הועיל משה, נכון, כי משה מדבר. אנחנו נמצאים בעצם, צריך לומר, חודש לפני פטירתו של משה. סך הכל, חודש לפני פטירתו של משה. תבדקו שאתם במיוט, כל אחד שיבדוק את עצמו, חלק מכם אני רואה שאתם לא במיוט, תכניס את עצמכם למיוט כדי שלא יהיו הפרעות. אוקיי. לא, לא, לא. דניאל, בבקשה, תכניס את כולם למיוט ואני אפתח לעצמי, כי אנשים ברעש. ויש המבקרים את פרקליט המדינה. דניאל, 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 תכניס את כולם למיוט, בבקשה. שקיבל פרקליט המדינה, זו החלטה הכי פופוליסטית. וואו, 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 מה יהיה? אנחנו לא המחליטים, בית משפט הרכב... אני קמפוס הווירטואלי, אתה איתי? השם. אוקיי, עכשיו אני מקווה שיהיה יותר טוב. סליחה, יש פה יותר מדי תקלות לערב אחד. אז אני עכשיו עוד פעם חוזר לפסוקי פתיחה. אז אנחנו נמצאים חודש לפני פטירתו של משה, ותשימו לב, משה מתחיל, בסדר? השם אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור, רב לכם שבט בר הזה, פנו עשו לכם הר האמורי, רן נתתי לפניכם את הארץ, בואו שו את הארץ, ואז תשימו לב באיזה מהירות זה קורה. הוא אומר, בואו שו את הארץ, ואז זה פסוק ח', ואז אנחנו עוברים לפסוק ת', ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. אדוני אלוהיכם הרבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר עליכם. איכה אשא לבדי. נכון? זאת המנגינה שאנחנו קוראים בבתי הכנסת. בבת אחת, אנחנו עוברים למנגינת תשעה באב, איכה אשא לבדי, תורככם ומסעכם ורווחם. מה זה הדבר הזה? תסתכלו על הפער הזה בין פסוק יוד יוד א' לבין פסוק יוד ב'. נכון? השם אלוהי אבותכם ירבה אתכם, כוכבי השמיים, יוסף עליכם 1,000 פעמים ויברך אתכם. ואז איכה אשא לבדי. אז מה זה אומר? איכה אשא לבדי, זה כבד, זה גדול, זה ענק. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם, ואשימם בראשיכם. זאת אומרת, לאן אנחנו בעצם מגיעים מבחינת ההיסטוריה של משה, כשהוא אומר, ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר אשר דיברת, ויקח את ראשי שבטכם, אנשים חכמים וידועים, ואתן ראשים עליכם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות ושוטרים לשבטכם, והצווה את שופטיכם, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. לא תכירו פנים במשפט וכולי, לא תגורו מפני איש. והצווה אתכם בעתאית, כל אשר תעשו. אני סוגר רגע את המסך. לאן זה לקח אותנו? לאן הגענו? נכון? משה מספר עכשיו, זה הנאום הראשון שלו, והוא אומר, רב לכם שבט בר הזה, פנו, עשו לכם, נכון, בואו לארץ ישראל. יופי. מתי זה קורה? אני לא יודע. מתי פעם ראשונה שמשה אומר, רב לכם שבט בר הזה, כשהם יושבו יותר מדי זמן בר הזה, נכון? אם אני קורא נכון, זה נמצא בספר במדבר, בפרק י', אחרי שהם כבר חטאו בעגל, ואחרי שהם בנו את המשכן, ואחרי שהם עשו את הפסח, נכון, בשנה השנייה, ואז בחודש סיוון של השנה השנית, הוא אומר, רב לכם שבט, בואו לארץ ישראל. ואז מה קורה? אז אנחנו זוכרים, אז יש את המתעוננים, ויש את המתאבים, ויש את כל הכאב הגדול של משה, תכף נציץ לשם, עוד שנייה נציץ לשם, אבל מה שקורה שם לא קשור בכלל אל פרשת השופטים, נכון? כי מה שאומר משה, פה, עבו לכם אנשים לשבטכם, שרי מאות, שרי, לאן זה לוקח אותנו? כל סיפור שרי המאות והעשרות, לאן זה לוקח אותנו? זה לוקח אותנו לסיפור של יתרו,
זה לוקח אותנו לסיפור של יתרו שמייעץ למשה להקים מערכת משפט. ועל רקע כל זה אני שואל, מה פשר איכה? איכה אשא לבדי תוככם עשאכם רווחים. ואני חושב שמה שקרה פה, זה דבר נורא נורא מעניין של קומבינציה. קומבינציה זה, כמיטב הסיפור צריך להגיד, אני אומר את זה בקצרה, כי זה אולי החלק הכי, הכי קל בלימוד שלנו היום, החלק הזה של משה, שהמילה איכה אין לה את המטען הדרמטי שיהיה לו בהמשך, לא אצל ישעיהו ובוודאי לא אצל ירמיהו. המילה איכה היא מילה שיש לה את הפליאה אולי הגדולה, אבל אין את עוצמת הכאב, הדימום שמתאר לנו, ירמיהו. מה כן יש פה? בואו ננסה. קודם כל, זכות ראשונים לקדמונים. אני רוצה ברשותכם לפתוח ברמב"ן על התורה, שהוא מנסה לפענח את האיכה הזה, בסדר? אני נכנס פה יחד איתכם, בסדר? באיכה של משה, איכה אשא לבדי תוככם מעשיכם רווחם, אז אני רוצה להתחיל עם קריאה מהירה מאוד של, אופס, של הרמב"ן. בסדר? הרמב"ן כאן אומר לנו כך, אני מקווה שאתם רואים בצד שמאל של המסך, תוככם מעשיכם ורווחם, נכון? זה הפסוק, איכה אשא לבדי, הרמב"ן בכלל לא טורח להסביר לי את המילים איכה, אשא לבדי, הוא רק מדבר על תוככם מעשיכם רווחם, אבל אתם תראו דרך זה שהוא גם עונה לשאלה. על דרך הפשט, רמז משה רבנו להם שלושה דברים שאמר ליתרו, שהיהו עושה לעם, כמו שפירשתי שם, והזכירם לישראל, שאמר, תוככם כנגד והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו, כי תורח גדול היה ללמד ליוצאי מצרים החוקות והתורות, ופירושם וביאורם וסודם. זאת אומרת, הדבר הראשון, איזה תורח להיות המלמד, להיות המלמד שמלמד את כל תורת משה, כאילו מהר סיני, זה תוככם. אחר כך, מה זה מסעכם? כנגד לדרוש אלוהים שהוא עניין תפילה שמתפלל עליהם, והוא לשון מנסעתה תפילה, אל תישא רינה ותפילה. זאת אומרת, מסעכם זה שליח ציבור, זה להתפלל עבורם, זה להשתדל עבורם, זה להיות שליח הציבור שלהם, זה נקרא בעיני הרמב"ן מסעכם. ומה זה רווחם? הוא אומר פשוט, כפשוטו, ענייני המשפטים שבין אדם לאדם. ועל זה הוא אומר, עבו לכם אנשים חכמים ודבורים וידועים על הדיינים בלבד. זאת אומרת, התשובה של עבו לכם אנשים חכמים לא עונה לשלושת הדברים. תוככם ומסעכם אף אחד לא יכול לקחת. זה הפקלה, זה חתיכת משקולת שאני סוחב על הגב, אין לי מה לעשות עם המשקולת הזאת. אבל את רווחם, את זה שיבואו הדיינים. בסדר? אבל אמר סתם באסימם בראשיכם דרך ענווה. בסדר? אז זה הוא. עכשיו רש"י מביא את המדרש, מדרש ההלכה הספרי, תוככם מלמד שהיו תרחנים. היה אחד מהם רואה את בעל דינו נוצח בדין, אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא, מוסיף אני אליכם, זה נקרא ערעור, נכון? מהערכה הראשונה לערכה השנייה, אף פעם לא נגמרת רשות הערעור. תמיד תרחנים, הם מטריחים את המערכת. זה הראשון, בסדר? וככה הוא ממשיך וממשיך וממשיך. וזה לא נגמר, כלומר, התרחנים זה לא נגמר. אם האחד גורם מנצח, השני מביא את השלישי, זה פשוט, אתם רואים כמה זה ארוך, בסדר? זה התורח שהוא אומר, בסדר? ואז הוא ממשיך הלאה, כמובן, לפי הסדר, מסעכם ורווחם, הוא אומר, אתם לא מפסיקים לריב, אין לי סיכוי להנהיג אתכם. הרמב"ן הזה שמחלק בין תוככם מסעכם לבין רווחם, שזה המערכת המשפט, בעצם מחייבת אותי לקפוץ איתכם לשניונת קטנטונת, ממש לרגע, אני קופץ איתכם לספר במדבר, שרק נטשנו אותו, נכון, לפני שבוע, אני קופץ אל הרגע שבו משה בעצם מתייאש מהמנהיגות, וזה בתחילת המסע, אני אלך כאן לפרק שניתן לקרוא. בסדר, אני מזכיר שכאן אנחנו במדבר י' אנחנו בשנה השנייה לצאתנו ממצרים, אנחנו בחודש סיוון, והעם מתחיל להתעונן, ומשה מתפלל, ואז הספסוף רוצה בשר, ומשה כבר כמעט מתייאש,
וישמע משה, ויחר אף השם ובעיני משה רע, ואז אומר משה את המשפטים הנוראים האלה. ויאמר משה אל אדוני, למה הראות לעבדך? למה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אתם רואים מה זה מסעכם? אתם רואים את זה כאן מול העיניים, נכון? אם משה אצלנו אומר תורככם, מסעכם ורבכם, אומר משה, מה זה? למה? למה הראות לעבדך? למה לא מצאתי? האנוכי הריתי את כל העם הזה, האנוכי ילידיתי, וכי תאמר אליי, שאהו בחיקך כאשר יישא אומנת היונק על האדמה שנשבע לאבותיו, מה אין לי בשר? לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה כי כבד ממני. אתם רואים את הפסוק שלנו? תורככם, מסעכם ורבכם. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה כי כבד ממני. ואם ככה תעשה לי ארגני נהרוג אם מצאתי חן בעיניך, ואל אראה ברעתי. מי הנושא כאן? על מי מדבר משה? משה כאן מדבר על משה. זה אחד הפסוקים היחידים בתורה שמשה מדבר על משה. משה עסוק בכאב שלו, בחוסר היכולת שלו לשאת את מסע העם הזה. וזה בדיוק, לעניות דעתי, להבנתי, זה בדיוק מה שאומר כאן אצלנו בפסוק, איכה אשא לבדי, תורככם ומסעכם ורבכם. אני מראה לכם עוד פעם את הפסוק, תראו, אתם כמעט לא שמתם לב שאני דילגתי מספר לספר. אתם רואים שאני בספר במדבר כרגע בפרק י' א'? לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי יכבד ממני. וחזרתי ואמרתי, איכה אשא לבדי, תוככם מסעכם ורבכם. אני מקווה שאתם מסכימים איתי שאנחנו ממש בדיבור אחד. ועכשיו אני מגיע, אני סוגר רגע את המסך, ואני אומר, בעיניי, האיכה של משה זאת ממש, אם אפשר להגיד דבר כזה, כינות שאומר משה על עצמו. האיכה שלו זה איכה של ייאוש, זה ייאוש. איכה אשא לבדי, מר, נכון, כולם כמו איזה ביאלי כזה של כולם נשא רוח, איכה אשא לבדי, תוככם, מסעכם, לא יכול, לא אוכל אנוכי לבדי, איכה אשא לבדי. זה אותה התבטאות, זה אותו הלך נפש. האיכה הצועק של משה, זה משה על עצמו. זה משה על עצמו, וזה נמצא פה באיזושהי מלכודת של פסוקים, ובגלל זה, זה כל כך מבלבל אותנו, כי זה נמצא מצד אחד, יוסף, השם עליכם, ככם, אלף פעמים ויברך אתכם. ואחר כך, חוו לכם אנשים, שזה שני משפטים טעונים במטען חיובי, אבל בתווך נמצאת הצעקה הגדולה של משה, של איכה אשא לבדי. אני חושב שזה אולי קריאת כיוון בשבילנו, ובזה אני רוצה גם לעזוב את החלק הזה של הפרשה. זאת קריאת כיוון בשבילנו שאומרת, תשימו לב גם לכאב של המנהיג. אנחנו בדרך כלל אומרים, המנהיג עובד אצלנו, ואנחנו יכולים להתעלל בו כמה שבא לנו. אנחנו יכולים להתאכזר אליו, ויכולים להעמיס עליו משקולות, ויכולים להתעלל בו, ויכולים לכתוב עליו, ויכולים להשפיל אותו, ויכולים כי הוא המנהיג, כי הוא המנהיג. ואומר לנו משה איכה, גם למנהיג יש גבולות לקוח, ויש פה איזושהי קריאה, שהיא קריאת משה מאוד מאוד, שאומר, תשימו לב, גם אתם העם, תשימו לב גם אתם העם למגבלות הכוח של המנהיג. אל תתישו את המנהיגות. אל תביאו את המנהיגות למקום שבו הם מתייאשים מן המנהיגות, שהם מתפטרים מן המנהיגות, שמוותרים על המנהיגות. אני רוצה להגיד, אנשים בוחרים במנהיגות בגלל שילוב של גברים. יש תמיד שילוב. הרבה אגו, הרבה תנועת שליחות ציבור, הרבה איזה חזון, הרבה כוח של יכולת הנהגה, הרבה אישיות, זה קוקטייל של דברים שבן אדם מוצא את עצמו ברגע שהוא אומר, אני נכנס להיות מנהיג. כל כך קל לרוקן את המנהיגות מכוח, כל כך קל לרגום אותה יומם ולילה בבלסטראות, ולהשפיל אותה עד שהיא תוותר, ואז מה היא תעשה אותה מנהיגות? אנחנו יודעים.
היא תתכנס בתוך עצמה, והיא תגיד, אני עכשיו עושה לביתי. ובסוף אנחנו מפסידים אנשים טובים. אנחנו מפסידים אנשים טובים בגלל האיכה של משה. כי אנחנו לא מספיק סובלנים אל המנהיגות. תורך, נכון, תורככם, מסעכם ורווחם, אומר משה, כמעט הפילו אותי לקרשים. אז זה האיכה של משה. עכשיו, ברשותכם, אני עובר לאיכה שהוא יותר מוכר לנו, והוא כבר ההפטרה של שבת חזון, חזון ישעיהו בן אמוץ. ושוב, בואו נזכיר לעצמנו שישעיהו חי בתקופה שממלכת ישראל חרבה, אבל הוא לא היה חלק מממלכת ישראל. הוא היה מממלכת יהודה. הוא היה חלק, כן, שרה אומרת לי שאת הדברים האלה צריכים לומר בכנסת, נכון? כלומר, קצת לרחם, כאילו, וואו, באמת, באמת, לא להביא את זה עד הקצה, אבל יאללה, בלי פוליטיקה, בואו נתקדם. אנחנו עוברים לישעיהו בן אמוץ. ישעיהו חי ביהודה בתקופה שאשור עלתה לעולם כולו. התקופה שישעיהו ראה מול העיניים, נכון, ככה נאמר בספר ישעיהו, בימי עוזיה, יותם, אחז, חזקיה, 50 שנות מלכות ביהודה, שזאת בדיוק התקופה שאשור הולכת ומתעצמת וגדלה וגדלה וגדלה. אנחנו מדברים על המחצית השנייה של המאה השמינית לפני הספירה, מ-750 עד 700 לפני הספירה. זו התקופה של ישעיהו בן אמוץ. ובתקופה הזאת אנחנו רואים, ממש רואים, את החוויה הזאת של אשור עולה לירושלים, סנחריב מלך אשור, נכון, המסע שלו שמתועד לפרטי פרטים. מה עושה סנחריב? 701 לפני הספירה, כובש את אשקלון, ואז הוא מתחיל לעלות מאשקלון לכיוון מזרח, כדי להגיע לירושלים. בדרך הוא מחריב 46 ערים, 46 ערים מכל שפלת יהודה. מה נותר? מה נותר? אחרי מסע סנחריב, נותרה ירושלים. איך אומר את זה ישעיהו? בואו נפתח את זה בפנים, נראה את זה בפנים במילותיו של ישעיהו, בסדר? תסתכלו. ארצכם שממה, אומר ישעיהו, זאת הפטרת חזון. אתם רואים את זה פסוק זין בפרק א'. ארצכם שממה. עריכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם, זרים אוכלים אותה, שממה כמהפכת זרים, ונותרה בציון, כסוכה וקרן, כמלונה ומקשה, כעיר נצורה, לולי אדוני יותיר לנו שריד כמעט, כסדום היינו, לאמורה דמינו. עכשיו שימו לב מה קורה פה, יש פה טריק ספרותי של גדול המשוררים שלנו, ישעיהו בן אמוץ. יש פה טריק, ממש מין משחק ספרותי. מה הוא אומר? ירושלים, אחרי סנחריב, נותרה כמו סוכה בקרם. אגב, בסוגריים נזכיר, שכשאתם הולכים למצוא את הכתובות של סנחריב, שהוא בעצמו תעד את המסע שלו, הוא אומר על עצמו, אני הותרתי את ירושלים כציפור בכלוב. וישעיהו אומר לו, סוכה בקרם. נכון, זה הדימוי של קרם היה לידידי, סוכה בקרם, מלונה במקשה, עיר נצורה. לולי השם צבאות הותיר לנו שריד כמעט, כסדום היינו לעמורה דמינו. שזה אומר מה? אם הקדוש ברוך הוא לא היה ברגע האחרון, בדקה האחרונה, אם הוא לא היה מצליח לעצור את העלייה האגרסיבית של סנחריב, אז הייתה מהפכה כסדום ועמורה, נכון? כמהפכת זרים, הוא אומר, שממה. אבל הקדוש ברוך הוא הותיר לנו שריד, אז נותרה בציון כסוכה בקרן. אבל איפה נמצא הטריק? איפה נמצא ההיפוך הספרותי? כשאתם מסתכלים על התפקיד של המילים סדום ועמורה בחלק הזה, לולי השם צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו, זה אומר, כמעט נחרבנו כמו סדום ועמורה. אבל אז, בשנייה, שאתה מזכיר את סדום ועמורה, במה אתה נזכר? מיד באותה שנייה, אתה נזכר בעוד משהו. אתה נזכר
מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא החריב את סדום ועמורה? ואז הוא אומר את הפסוק, שימו דבר אדוני קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עם עמורה. זאת אומרת, התפקיד של סדום ועמורה בפסוק ת' היה להגיד, כמהפכה את סדום ועמורה שזה חורבן. אבל בפסוק י' הוא אומר, אם כבר הזכרתי את סדום ועמורה, באמת היה ראוי, היה ראוי שהקדוש ברוך הוא יחריב את ירושלים כמו את סדום. כי אתם המנהיגות, אתם המנהיגות קציני סדום, ואתם העם, עם עמורה. זאת אומרת, אותה שחיתות שהובילה את הקדוש ברוך הוא להחריב את סדום ואת עמורה, אז בימי ספר בראשית, היא השחיתות שבעצם אמורה הייתה להוביל את ירושלים לחורבן. ואז הוא מתחיל לומר את מילותיו. למה לרוב זבחיכם, יאמר אדוני, שבעתי עולות אלים וחלב מרעים, דם פרים וחרסים ועתודים, לא חפצתי. אומר, הפולחן, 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 אתם כל היום מקריבים קורבנות, כאילו הפולחן הוא מרכז החיים שלכם. למה? למה לרוב זה, מה אתם מאכילים אותי, בעולות, אילים, חלב מרעים, דם פרים, כבשים, עתודים, זה מה שישקם את ירושלים. אתם מבינים, בתקופה הזאת שאנחנו מדברים, 701 לפני הספירה, ירושלים עומדת על תילה, המקדש עובד, חזקיה מלך יהודה, זו תקופה שיש המון עבודת מקדש, וישעיהו עומד וצועק, קציני סדום, עם עמורה, למה לי? הוא אומר את המשפט המזעזע הבא, כי תבואו לרעות פניי, מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי? תנסו רק את הפסוק הזה לתרגם מול העיניים. מה זה כי תבואו לרעות פניי? מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי? נכון? מה זה תבואו לרעות פניי? התורה אומרת שלוש פעמים בשנה יראה, נכון? זה נקרא עלייה לרגל. אנחנו עולים לראות את פני השם, עולים להיראות מפני השם. הוא אומר, כי תבואו לראות פניי, תעופו לי מהעיניים. מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי? הרגליים שלכם רומסות לי את הדשא. תעופו לי מהמקום, לא רוצה אתכם. וזה מזעזע, אתה הזמנת אותנו. אני לא יודע אם אתם אי פעם חוויתם חוויה כזאת, לקבל הזמנה ולבוא, ואז בעל הבית שהזמין אתכם, פשוט מגלגל אתכם מכל המדרגות, ואם זה בנוכח כל העולם, נכון, אנחנו זוכרים את קמצא ובר קמצא, מה זה הדבר הזה? כי תבואו לראות פניי. התלמוד מספר לנו במסכת חגיגה, על אחד מהחכמים שכשהוא היה מגיע לפסוק הזה, הוא היה פורץ בבכי. על הפסוק הזה, הוא אומר, איך זה יכול להיות? עבד שאדונו ביקש לראותו, יסלק אותו מעל פניו? מה קרה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה אתכם. לא תוסיפו אבי מנחת שווא, כתורת תועבי לי, חודש ושבת, קרוא מקרא, לא אוכל אבן בעצרה. תשאלו, האם הם שמרו שבת? הנה, היה להם ראש חודש, והיה להם שבת, היה להם כל הפולחנים, הכל עבד. והנביא צועק, לא, לא. חודשכם ומועדכם שנאה נפשי. היו עליי לתורך, נלעתי נסו. אתם זוכרים את משה רבנו אומר, תורככם ומסעכם ורווחם? מי צועק עכשיו, לא אוכל לשאת את מסעכם? מי צועק את הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא בפיו של הנביא. חודשכם, מועדכם שנאה, שיהיו עליי לתורך, נלעתי נסו. אתם רואים את הפסוק, תורככם ומסעכם? זה אותו דבר. אבל הפעם זה לא העם כלפי משה, הפעם הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול לשאת, אני, ריבונו של עולם, לא יכול איכה, נכון, הקדוש ברוך הוא צועק, איכה אשא תורככם ומסעכם, אני לא יכול איתכם יותר, אני לא יכול לשאת אתכם יותר, ובפריסכם כפיכם, אתם רואים פה את ברכת הכהנים, ובפריסכם כפיכם, שזה הרגע של השפע של הקשר בין עם לאלוהים, ברכת הכהנים, ישא השם פניו אליך, נכון, מה זה ברכת כהנים?
יאר השם פניו, יישא השם פניו, יברכך, נכון? זה ברכת כהנים. כשאתם תנסו לפרוס כפיכם אליי, העלים עיניי מכם. אין צינור מחבר ביניכם לביני. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע למה ידיכם דמים מלאו. אתם לא יכולים לפרוס כפיים כשהידיים מגועלות בדם. רחצו, הזקו, הסירו רוע מעלליכם מנגד עיניי, חיבלו הרע, לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה, לכו נא ונבחך, יאמר אדוני, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבין, אם יעדיו כתולה, כצמר יהיו, אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמענו מריתם, חרב תאוכלו, כי פי אדוני דיבר, ואז פורצת ממנו הצעקה, איכה, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ואתה מרצחים. מה זה נקרא הזונה? הקריה הנאמנה שהפכה לזונה. אז הוא אומר, אני אדגים לכם איך זה נראה. וזה לא, הוא לא פונה עכשיו לשלטון. אתם זוכרים שהוא אמר, יש שרים ויש עם. הוא אומר, קציני סדום, ויש עם אמורה. אז תראו איך זה נראה. בואו ננסה לתרגם את מה שאנחנו קוראים, סתם אל השווקים והרחובות שלנו. מה זה כספך היה לסיגים? סובעך מהול במים. כספך היה לסיגים זה אומר, שיושב שולחני, שהוא מחליף כסף. אתה נותן לו מטבע, והוא מחליף לך, פורט לך את המטבע. זה נקרא כספך לסיגים. כספך לסיגים. הוא לוקח את הכסף, ומערבב אותו עם חומר שהוא סיגים, שזה אומר פסולת של המתכות. הוא מערבב את המתכת היקרה עם מתכות זולות. והערבוב הזה, כמובן, אתה מוכר את הכמות משקל של הזהב, של הכסף, של הנחות שאדם רוצה לרכוש, אבל באמת הוא קונה רק תערובת. אתה מוכר לו את זה בתור משהו שהוא מזוקק, אבל הכסף הוא סיגים. אותו דבר, אתה הולך לקנות יין. במקום לקנות יין, אתה קונה מים שיש בהם טיפת יין, סובך. סובך זה היין, מעול במים. במילים אחרות, תנסו לתרגם את השורה הזאת לשפה ישראלית מדוברת. איך זה נקרא בשפה? אני לא רוצה להזמין לפתוח את המיקרופונים, אבל בישראלית המדוברת, זה אומר ישראבלוף. זה אומר שכולנו מרמים את כולנו. אתה הולך למוסך ומרמים אותך, ואתה הולך לבנק ומרמים אותך, ואתה הולך לחנווניים, כולם מרמים את כולם. כל אחד עושה קופה קטנה על הראש של החבר שלו. זאת אומרת, יש מערכת של רמייה שמקיפה את החיים. המושג הזה של משהו נקי, מזוקק, שאתה עושה, אתה נותן את השירות שהבטחת, אתה לא, אתם יודעים, כמה פעמים, סתם אני מתנפל עליכם, כמה פעמים שמעתם על אנשים קשישים שנלכדו לאיזושהי באמת רמייה איומה דרך כל מיני משווקי מוצרים, שמוכרים להם מוצרים שהם לעולם לא יצטרכו אותם. כל מיני ביטוחים מיותרים, כל מיני, לא יודע מה, כל מיני מוצרים, תופסים איזה פרייר אדם קשיש, ונותנים לו, מוציאים ממנו הוראות קבע, ואחרי זה הילדים והנכדים מנסים לשחרר את זה, שום דבר. זה תחת הכותרת של כספך, סיגים, סובך מעול במים, זה מלמטה. זה בשווקים. ומה קורה למעלה? מה קורה במנהיגות? שרייך סוררים, חברי גנבים, כולו אוהב שוחד רודף שלמונים, יתום לא ישפוטו, ריב אלמנה לא יבוא להם. מה אני אגיד שזה בשבוע שנבחרת ציבור נגזר דינה לעשר שנים? אז קודם כל אשרנו שיש שופטים בארץ ישראל שמסוגלים להעמיד שררה למשפט. אבל כמה זה מבהיל אותנו לחשוב שבחדרי החדרים
של מקבלי ההחלטות, וכל האנשים שיושבים על התקציבים הגדולים, כולו אוהב שוחד רודף שלמונים. אני רוצה להאמין, רוצה לקוות, רוצה להתפלל, שהמציאות הישראלית היא הרבה הרבה יותר טובה ממה שמתואר כאן בישעיהו בן אמוץ על ירושלים של שנת 700 לפני הספירה. בגלל זה אומר ישעיהו בן אמוץ, לכן נאום האדון, אדוני צבאות אוויר ישראל, הוי, ינחם את צריי, ינקמה מאויביי. ואני צריך להגיד לכם, מי זה האויבים שלו? מי זה האויבים שלו? האויבים שלו זה אנחנו, זה לא הגויים. אני אומר לכל מי שקורא את ההפטרה בבתי הכנסת, נכון, משחקים פה עם הטעמים, עם המנגינה, של חלק במנגינה של מגילת איכה, וחלק מנגינת ההפטרה הרגילה. הפסוק הזה, זה פסוק מזעזע, אל תשנו, זה פסוק של איכה, שאומר, אני הולך להתנקם בהם, אשיב ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך, זה אומר, אני הולך לעשות ביעור חמץ, ואסיר הכל בדילייך, ורק אחר כך אשיב השופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. אחרי כן יקרא לך עיר הצדק, קריה נאמנה. זה הסיום. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. זה האיכה של ישעיהו שמפנה את זה גם לשווקים וגם למנהיגות. סדום ועמורה, אומר על זה שווה לצעוק איכה. איכה נורא, איכה של חברה שהיא לא בחורבן, אבל היא מחריבה את עצמה לדעת. היא מביאה את עצמה אל פי התהום. היא עדיין לא שם. וזה מביא אותנו לחלק הנורא, קשה, כואב, מזעזע, מטלטל, של ירמיהו במגילת איכה. איכה של ירמיהו זה כבר באמת הצעקה מול התהום עצמו. זה לא על פי התהום. זה לא של כמעט היינו, זה כבר היינו. איכה ישבה בדד, העיר רבתי עם. וכאן צריך להגיד מילה על האיכה הזאת של ירמיהו, שהיא המילה, היא המילה אולי באמת הכואבת המטלטלת, שגם בעקבותיה כל הקינות של תשעה באב נפתחות במילה איכה, איכה. המילה איכה היא מילה של שבר, היא מילה של לא לפני החורבן, אלא של מוצאי החורבן. איכה ישבה בדד העיר רבתי עם, הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס, בכות תבכה בלילה, דמעתה לחייה, אין לה מנחם, נכון, אנחנו בשיעור לזכרו של מנחם, ברוך השם שיש לו מנחם, אבל לירושלים אין לה מנחם, מכל אוהביה, כל רעיה בגדו בה, היו לה לאויבים. המגילה הזאת היא מגילה גם קסומה בעוצמת הכאב שלה, אבל היא גם מאוד מאוד אמיצה. אני רוצה להגיד מילה לפני שאני נכנס, לפני ולפנים, לתוך הצעקה הזאת של איכה. קודם כל להגיד, אנחנו לא לומדים עכשיו את ירמיהו, אבל ירמיהו כנראה צעק את מגילת איכה עוד שנים רבות לפני החורבן. יש מספיק עדויות לכך שירמיהו, אם אתם תפתחו למשל בפרק למד וב בספר ירמיהו, אתם תראו שהוא כותב שם, או ברוך בן נריה, כותב בשמו מגילת ספר, מגילת ספר, והוא מקריא אותה בחודש כסלב, בשנה החמישית למלכותו של יויקים, שהיא השנה השנייה לנבוכדנצר, מלך בבל, שזה התקופה שנבוכדנצר עלה על אשקלון והחריב אותה, וירושלים בחודש כסלב עשתה צום, צום נורא גדול. ושם בתוך הצום מנסה ירמיהו דרך ברוך בן נריה לנענע את הלבבות, להרעיד אותם, לפתוח אותם לתשובה, אולי אולי יבוא הרחמים. אבל המלך יויקים גס לב, לא מוכן, וקורע את המגילה אל האח אשר ככה בבית החורף שלו, שורף את המגילה של ירמיהו. כל זה מתואר בפרק למד וב בירמיהו. בירמיהו יורד למחתרת, יורד למחתרת ומחפש את ירמיהו להרוג אותו. ואז השם מצווה על ירמיהו לכתוב את המגילה שנית. ואומר לנו התלמוד שירמיהו כתב אז את מגילת איכה. הטיוטה הראשונה של מגילת איכה נכתבה 20 שנים לפני החורבן. זה מזעזע לחשוב על זה.
תחשוב על איכה, איכה ישבה בדד, איך, איך אתה כותב את זה 20 שנה לפני החורבן. אחד הדברים המדהימים ביותר בתוך מגילת איכה, זה שאתה שואל כלפי מי אתה מדבר. נכון, אמרנו שהאיכה של משה זה כלפי עצמו. נכון, אתם איתי ככה בקונוס הזה. משה צועק איכה עשה לבדי, תוככם, עשאכם וריבכם. זה האיכה של השבר שלו עצמו. אני לא יכול, כמו שמשה אומר במדבר, נכון, לא אוכל אנוכי לבדי שאת אתכם. אנוכי ילדתי, אנוכי הריתי. זה אנוכי, זה האיכה של משה. האיכה של ישעיהו, זה האיכה שיוצאת כאילו מפיו של הקדוש ברוך הוא, בעצמו, שאומר, לא אוכל לבדי שאת אתכם, תוככם, עשאכם, היו עליי לתורך. איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה. זה איזו צעקה שיוצאת מפי השם כלפי העם וכלפי המנהיגות, סדום והמורה. איכה, איך זה קרה? זה דבר מזעזע. אבל אז מגיעה הקריאה של ירמיהו. והקריאה של ירמיהו זה איכה כלפי שמיים. כאילו, אם איכה הראשון זה של משה, איכה השני זה של הקדוש ברוך הוא של הנביא ישעיהו כלפי העם, שניהם כלפי העם, גם משה וגם ישעיהו, כלפי העם וכלפי המנהיגות. הצעקה הגדולה של איכה של ירמיהו, של מגילת איכה, זה איכה כלפי שמיים. ואני רוצה להראות לכם, אנחנו לא נספיק כמובן לקרוא את מגילת איכה עכשיו, נשמור את זה למוצאי שבת, אבל אני רוצה לקפוץ איתכם ברשותכם לפרק שמתאר את זה בצורה מאוד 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 כך חזקה. איכה יעיב באפו אדוני את בת ציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, ולא זכר הדום רגליו ביום אפו. בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הרס בעברתו מבצרי בת יהודה, הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה. גדה בחורי אף כל קרן ישראל, השיב חור ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש להבח לסביב, דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, ויערוג כל מחמדי עין, באוהל בציון שפך כאש חמתו. היה אדוני כאויב, בילה ישראל, בילה כל ארמנותיה, שיחת מבצרה וירב בבת יהודה, תענייה וענייה, ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת, וינעץ בזעם פה מלך וכהן, זנח אדוני מזבחוני ער מקדשו, הסגיר ביד אויב חומות ארמונותיה, כל נתנו בבית אדוני כיום מועד, חשב אדוני להשחית חומת בציון, התקב לו, השיג ידו מבליה, ויבל חיל וחומה יחדיו ומללו. ככה הוא מתאר איך הקדוש ברוך הוא הופך להיות האויב, האויב שלנו, האויב שלנו. ככה הוא מתאר את זה, וזה הולך מדחי אל דחי. עשה אדוני אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה מימי קדם, הרס ולא חמל, הרס ולא חמל. הוא אומר, ראה אדוני, והביט, למי עוללת כה? אם תאכל אנשים פריים עוללי טיפוחים, אם יערג במקדש אדוני כהן ונביא, איך עשית את הדבר הזה? טבחת, לא חמלת. מה אומר הנביא? מה אומר המשורר הזה של איכה? הוא אומר, עזוב אותי עכשיו, לא מעניין אותי כל הדיבורים שלך, ישעיהו ומשה, על תוככם ומסעכם וריבכם. לא מעניין אותי כמה אנחנו חטאנו, לא מעניין אותי כמה אנחנו בגדנו. אותי מעניין מה אתה עשית. איך אתה, ריבונו של עולם, שקראת איתנו ברית, איך הפכת להיות האויב שלנו? אין רחמים. זאת אומרת, הפסקול של מגילת איכה, הצעקה הגדולה, השבר הנורא, חוסר היכולת לעכל את הדבר הזה, זה באמת באמת ריבונו של עולם? זהו? נגזרנו? עבדה תקוותנו? אנחנו נמצאים בנקודת ההרס שאין ממנה תקומה? עומדת מגילת איכה וצועקת אל השמיים, על השמיים. הצעקה הגדולה הזאת היא אחת מהאמיצות שיש לנו בכל ספרות התנ"ך כולו. ספרות של האדם המאמין, שעומד עם פה פעור,
מול מציאות, שונית, את תיארת ככה את, את החוויה הזאת של עד יום מותו של אביך, אין לו מושג איך נלקחו הוריו בביאליסטוק, יחד עם כל היהודים שלי. אנחנו רק יודעים שהיה הסתר פנים נורא. אנחנו עומדים כאנשים מאמינים ושואלים, איכה? איכה זה לא איך? איכה זה לא איך? איכה זו צעקה שאין לה פשר. זו צעקה שמשתקת את כל המערכות. אז יש אנשים שפשוט בחרו להסתלק מהכל. יש אנשים שפשוט אמרו, הסתר פנים אז הסתר פנים. יש לנו פרקי תהילים שמתארים את זה. יש לנו ספרים אחרים, אנחנו נמצאים עוד בספר איוב ב-929, שחיים את הטלטלג הזאת של אלוהים, אתה לא יכול להסתיר, תדבר, דבר. וכאן מגילת איכה, היא בעיניי הצעקה הכי גדולה והכי מרשימה, שבו מסתובב האדם המאמין שלא מוכן לאבד את האמונה. הוא חטף את המכה הקשה ביותר שיכל לדמיין. זה לא כמעט כסדום היינו, זה אכן כסדום היינו. נחרבנו, עבדה תקוותנו, והוא מתאר את הרעב, הוא מתאר את החורבן. עכשיו אנחנו יודעים, כולנו למדנו היסטוריה, וכולנו יודעים שאנחנו הבאנו על עצמנו את הדבר הזה. נכון, כולנו חכמים וכולנו נבונים, וכשאנחנו מדברים בצורה מאוד מושכלת, אנחנו אומרים, זה מתחיל קודם כל בתוך הבית פנימה, זה מתחיל בישעיהו, זה מתחיל במשה רבנו, זה מתחיל בתוככם ומעשיכם ורבכם, זה מתחיל שם. כלומר, אחרי החורבן אל תתבכיינו, נכון? זה כשאני מדבר בתור המבוגר האחראי, כשאני מדבר בצורה המושכלת, כשאני מדבר בצורה ההיסטורית, היודעת, החכמה, ואת אומר, כן, תתפסו את עצמכם דקה אחת קודם. תהיו יותר ראויים, תהיו אנשים של צדקה ומשפט, לא יקרה לכם כדבר הזה. אם אתם רוצים להציל, פשוט תצילו. זו ההזדמנות שלי להזמין אתכם, לא על חשבוני, לראות את הסרט של גידי דר, סרט החדש שמדבר על אגדת החורבן, סרט מאוד מאוד מיוחד, שמתאר את חורבן הבית השני, לא הבית הראשון, חורבן הבית השני, באיזשהו מופע קולנועי מרהיב של 1,500 ציורים שהופכים לסרט. משהו יוצא דופן, אבל באמת מה שרואים בסרט הזה, איך אנחנו החרבנו במו ידינו את הבית השני. מה שאומרים חז"ל, שכשבא אויב אלינו, לא משנה אם זה האויב הבבלי, לא משנה אם זה האויב הרומי, בית חרו ומחריבו, אנחנו במו ידינו, בקטטות שלנו, בסנאות שלנו, זה עלה לקולנועים היום דלית, בסנאות ובקנאות ובקטטות שלנו, שרפנו את מחסני המזון, הרגנו איש את אחיו, התקוטטנו עד מוות, ובסוף כשהאויב בא, אנחנו נתנו לו את מפתחות העיר חינם אין כסף, אנחנו במו ידינו, אבל עכשיו אחרי החורבן, עומד איכה, עומד ירמיהו, אותו ירמיהו, אותו ירמיהו שניסה לעצור בכל כוחו, בכל כוחו ניסה לעצור את יהויקים המלך, ניסה לעצור את כל החטאים של ירושלים. עכשיו אחרי החורבן, פתאום ירמיהו הופך להיות שליח הציבור, והוא צועק בכל כוחותיו כלפי שמיים, אומר, איכה? איכה זה ה... לא יכול להיות. אני רוצה להראות לכם לשניונת קטנה, פרק מתוך ירמיהו, כדי שאתם תתרשמו שאני מדבר על אותו פסקול, אותו פסקול של ישעיהו, של ירמיהו, שמדבר על הצעקה הגדולה כלפי שמיים. ירמיהו, אנחנו תמיד רגילים לראות אותו צועק כלפי העם, כלפי המנהיגות, אבל ירמיהו גם היה שליח ציבור, שליח ציבור שעומד וצועק, זה הפרק שמדבר על הבצורת הנוראה, אבלה יהודה, שעריה אומללו, הוא מתאר את האובדן של החיים. פרק מזעזע, פרק נורא, עם אבוננו אנו בנו, אדוני, עשה למען שמך, כי רבו משובותינו, לכך אתה, מקווה ישראל, מושיעו בעת צרה, למה תהיה כגר בארץ וכאורח נטל ללון? כן, כן, זה, אגנון זה מכאן. הוא קורא לקדוש ברוך הוא מקווה ישראל. כל התקוות הם אליך. אתה אמור להושיע בעצרה, כי זאת הברית בינך לבינינו.
למה תהיה כגר בארץ, אורח נטל אלון? למה תהיה כאיש נדהם, גיבור לא יוכל להושיע? ואתה בקרבנו, אדוני, שמך עלינו נקרא, אל תניחנו. ואני ממשיך הלאה, אני מדלג טיפה. אומר ירמיהו להשם, זה פשוט לא יכול להיות הדבר הזה. המאוס מאסת את יהודה? אם בציון גאלה נפשך, זה ירמיהו. מאוס מאסת את יהודה? אם בציון גאלה נפשך, אני רוצה להזכיר לכם את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל בסוף ספר ויקרא, פרשת בחוקותיי. אף גם זאת, בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים, ולא גאלתים לחלותם, להפר בריתי איתם. אני נשבע לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, גם כשאנחנו נהיה מאוד רחוקים, ונהיה מאוד מסוכסכים, ואתם תהיו כבר רחוקים מכל מקום, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. אתם יודעים שבשפה המקראית למאוס, זה הקצה של הקצה. אין אחרי זה שום מקום. מאוס בין בני זוג, זה נקודת ההפרדה. לגאול זה להקיא. המאוס מאסת את יהודה, בציון גאלה נפשך, מדוע הקיתנו ואין לנו מרפא, קווה לשלום ואין טוב? ידענו אדוני רשענו, אבון אבותינו חטאנו, אני לא יודע שאנחנו חטאנו, אומר ירמיהו, ברור שחטאנו, אז מה? אבל אתה קראת את הברית, אל תנעץ למען שמך, אל תנבל כיסא כבודך, זכור, אל תפר בריתך איתנו. זאת הצעקה של ירמיהו, ועכשיו הוא אומר את זה במגילת איכה. רק תסתכלו איך מסתיימת המגילה. מסתיימת המגילה שאנחנו תמיד אומרים, השיבנו השם אליך ונשובה, אבל באמת זה מסתיים פסוק אחד קודם. בפרק ה' מסתיימת, אני ככה קופץ לשם, מסתיימת המגילה במילים האלה. כי אם, פסוק אף ב', כי אם מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד. כי אם מאוס מאסתנו. אתם רואים את המילים של ירמיהו? אני רק ככה מקפיץ לכם את זה לעיניים, שהוא אומר לנו, המאוס מאסת את יהודה, אם בציון גאלה נפשך, ועכשיו הסיום של מגילת איכה. כי אם מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד. מה פירוש המילים האלה? אני אסגור שנייה את המסך כדי להגיד את זה. הכי של המקרא הוא נורא חמקמק. בכל מקרה שהמילה כי מופיעה, צריך ללמוד אותה במקומה. יש כל מיני גוונים לכי. וכשאתה אומר את האותיות כף יוד, כשאומר הפסוק בירמיהו במגילת איכה, כי אם מאוס מאסתנו, אומר ירמיהו, רק זה לא. כי אם זה אומר, זה לא. רק כי אם, רק אל תגיע לשם. כי אם מאוס מאסתנו, אני לא אחזיק מעמד. אם אתה קראתת את הנוגד קריטות, אז מה נשאר לנו? מה נשאר? לא נשאר כלום. אבל קצפת עלינו עד מאוד. אם אתה כועס עלינו, אנחנו יודעים שאחרי הכעס, אחרי הכעס יבוא ריפוי. אחרי הכעס תבוא שעת אהבה. אבל אחרי מעיסה לו יבוא דבר. צועק ירמיהו בסוף מגילת איכה, ריבונו של עולם. רק זה לא. אני לא מבטרת עליך, אומרת כנסת ישראל. כי אם מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד. אנחנו נריב פעם ופעמיים, ומאה ומאתיים ואלף ואלפיים. נריב, אבל לא ניפרד. רק לא למאוס. זוהי צעקתו של ירמיהו, ועל זה הוא אומר, השיבנו השם אליך ונשובה. חדש ימינו כקדם. ואם אתם רוצים את זה במנגינה אחרת, אז בשיר השירים, אנחנו אומרים בדיוק את אותו דבר, כשלא מסתדר הראיה שנרדמה בשמירה, והיא יוצאת לחפש את אהוב ליבה, והיא לא מוצאת, ביקשתיו ולא מצאתיו, קראתי ולא ענני, ולא ענני. מה היא אומרת? אחרי שהיכו אותה ופצעו אותה, ושונית אני רוצה להגיד שכשאני קורא את הפסוקים האלה, אני חושב על הסבים והסבתות שלנו, על היכוני, פצעוני, נשאו את רדידים מעליי, איזה השפלה, איזה, מה הם עברו, זה לא סתם הסתר פנים. מה אומרים
הסבים שלנו, ההורים שלנו, אחרי שהם עוברים את כל הדבר הזה, השבעתי איתכם בנות ירושלים. אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. זה דבר מדהים. זה דבר מדהים. האיכה של ירמיהו נגמר בחולת אהבה אני. אני לא רוצה להיפרד ממך. אל תביא אותנו לקצה. האיכה הזאת היא הצעקה הגדולה של ניסיון לשמור על קשר. ובתוך הדבר הזה של תשעה באב, אנחנו אחוזים, אני חושב, כולנו, באיזושהי תקווה גדולה, שאחרי תשעה באב, חותרים אל ט"ו באב, ליום של פיוס גדול, ליום של אהבה. אז בא לי להשמיע לשתי הדקות האחרונות, את השיר שזכיתי לשמוע, מ-2,000 או 3,000 קולות, של מאמיני תנועת המקויה ביפן, על הפסוק הזה שהשבעתי אתכם, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. איתם אנחנו יכולים ככה, אני חושב, להיפרד בהמון תקווה.